שלום לכם אנשים טובים. מדוע אני לובש חולצה לבנה כשאנחנו עכשיו סתם ביום חול, יום שלישי באמצע השבוע? התשובה היא שהיום הוא יום חג עבורי. היום, למעשה בשעות האלו ממש, לפני 40 שנה בדיוק, בתת זין, מנחם אב, תו, שין, מם, דלת, יש כאלה שקראו לזה דלת מם, 1984, דרכו כפות רגליי לראשונה על אדמת הקודש של ארץ ישראל, עלינו לישראל ממש, ממש עכשיו לפני 40 שנה. וזה, גם אז דרך אגב זה היה ביום שלישי, 40 שנה זה בעצם זמן, זה יחידת זמן, זה יחידת זמן שנותנת לאדם פרספקטיבה. אנחנו רואים שתקופת הנדודים של אבותינו במדבר, אז זו הייתה תקופה של 40 שנה, כי זה בעצם החלפת דורות. אנחנו רואים ש-40 שנה לפני החורבן, היו כל מיני סימנים מעידים, זאת אומרת, זאת כבר התקופה שמבשרת את מה שיבוא אחר כך. חכמנו למדו ממשה רבנו בתקופת המדבר, אז שאין אדם עומד על דעת רבו עד 40 שנה. אז 40 שנה זאת פרספקטיבה. אני הייתי אז בן 8, בואכה 9, בקיץ של לקראת העלייה לכיתה ד', אז זה אומר שהגעתי כשאני כבר מבין, אני זוכר הכל מאז, ואני מרגיש שבאמת זה העניק לי איזושהי פרספקטיבה, ולכבוד החג הזה, אז במקום השיעור השבועי הרגיל שלנו פה בבית מדרש בניין התורה, אז חשבתי להקדיש את זה לשיחה, שעניינה הכרת הטוב, ולפרט, קצת להסביר את ההבדל בין ישראל שהגענו אליה לפני 40 שנה לבין ישראל היום. קודם כל, איך הגבתי כשאי שם בכיתה ג' ב-84 אמרו לי ההורים שלי שאנחנו עתידים לעלות לארץ. אז הייתי אומר רגשות מעורבים, כשאולי 20% באסה ו-80% ציפייה ושמחה. הבאסה זה נובע מזה שאתה עוזב בעצם את כל מה שאתה מכיר. זה לא דבר קל. לא עזבתי את בית אבי, אבל עזבתי את ארצי ומולדתי דאז. לא מרגיש ככה היום. אבל זה כל מה שאתה מכיר. זאת השפה, זה התרבות, זה הכל. זה ממש הולכים אל הלא נודע. זה להיפרד מהחברים, שבעצם מאז אחד מהכיתה שלי עלה ארצה, עוד אחד, ואנחנו בקשרים טובים עד היום, חבר טוב, עוד אחד ביקר אותי לראשונה לפני כמה שנים, עוד היינו מתכתבים פעם, באגרות אוויר היו אז, עוד אחת ראיתי אותה לצערי מאז היא נפטרה, כל השאר לא ראיתי אותם מאז. אז הבנתי שזו פרידה משמעותית, ולכן זה דבר שהוא קשה. ולמה זה טוב אבל? כי זה משהו, אני מניח שרוב המאזינים והצופים פה יהיו ישראלים מלידה. אז אני אגיד שאתם, לרגע אני אקרא לכם, אתם הישראלים לא באמת מבינים מהי החוויה שנקראת גלות. גם אם אתם נמצאים בחול ומרגישים קצת זרות, אתם לא מבינים מה זאת גלות. גלות זה בעצם לחיות במקום שהוא הבית שלך, ולהבין שזה לא באמת הבית שלך. ובצורה חיובית יותר אני אנסח את זה. ידענו שיהיה, תראו, עבורנו ארצות הברית הייתה מדינה טובה, גלות לא רק נסבלת, אלא ממש נחמדה, עד כמה שגלות יכולה להיות. לא סבלנו מאנטישמיות, לא, בסך הכל התנאים היו טובים, אנחנו גם היינו פטריוטים כאלה, למרות שלמדתי בחינוך פרטי, בבית ספר יהודי, אז בכל בוקר יש לך דגל ארצות הברית בכיתה, בכל בוקר, לא יודע אם עדיין עושים את זה, אולי היום יגידו שזה פשיזם, אבל אנחנו היינו מצהירים מצדיעים ומצהירים אמונים, כן, I pledge allegiance to the flag of the United States of America, וכל הנוסח הזה למי שמכיר. אז בסך הכל היה לנו טוב בארצות הברית, ועד היום יש לי גם הכרת הטוב למדינה הזאת והכל. ואף על פי כן, היה ברור לנו שאנחנו פה אורחים. זה לא הבית שלנו, זאת לא המדינה שלנו. אי שם ידענו שיש מדינה יהודית, מדינה שבה היהדות היא לא שוחה נגד הזרם, אלא היא חלק מהחיים עצמו, ושבו אחינו ואחיותינו, הם בני עמנו, הם הכוח העיקרי של המדינה. בקיצור, נו, מה,
ידענו שיש לנו בית במקום אחר, ושמחנו לקראת הדבר הזה. אני לא אגיד שלא היו חששות. בארצות הברית, כשאתה עובר דירה, הרבה פעמים עוברים שם, נגיד, בתוך ארצות הברית, אבל מסטייט לסטייט, אז לא לוקחים את כל הדברים. מכריזים על גראג' סייל, מוצאים את כל הדברים לגראג', ואיזה יום ראשון אחד שיש חופש, ומוכרים במחירי הפסד את כל מה שיש לך, וכבר קונים חדש במקום החדש. אז אני זוכר בגראג' סייל, הגיע איש אחד לקנות דברים. אגב, היה לי קשה, כי מכרו גם כמה דברים שלי. לפני כן, התנחמתי בזה, ראיתי שיש קרטון גדול, שאני ידעתי שהוא אמור להגיע לארץ, אז מילאתי אותו בכל החפצים שלי, בכל הדברים, ואני זוכר שבשלב מסוים נכנסת אמא שלי ואומרת לי, אבל זה הקרטון של כל האחים, כאילו, אתה לא יכול לקחת את כל הדברים שלך לשים שם ולמלא את הקרטון, ובדמעות כבושות, פשוט הייתי צריך לעשות סלקציה קשה, ולהוציא את רוב הדברים ולבחור את מה אני לא אראה עוד לעולם, וחלק מהדברים האלה נמכרו שם בסייל, בכל מקרה, אני מספר על זה בגלל שאני זוכר שהגיע איש אחד והתעניין, ובצורה היה מאוד חביב, ידידותי, לאן אתם עוברים, וכשהם אמרו לי, ישראל, הבן אדם קיבל התקף, התחיל לצעוק על ההורים שלי, כמה זה לא אחראי, לעבור למקום כזה עם הילדים, did you know there's a war going on there? הוא התכוון למלחמת לבנון הראשונה, ואז ראינו, היינו אומרים לו היום, בוא, מלחמה, מבצע נרחב. לא, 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 לא נזלזל. אבל בשלב ההוא כבר המלחמה הזאת הייתה בדיחה רצינית. אבל בכל מקרה, אני ילד, קולט את זה שהוא מתאר להם כמה זה מקום מסוכן. אז היו, יהיה לו חששות, אבל בסך הכל בציפייה, עלינו למטוס. בפעם הראשונה שעליתי הטיסה, קצת תיארתי את החוויה הזאת בספר שמתאר את העלייה שלנו, קשה יש רק בלחם. וזהו, ירדנו ממש שוב בשעות הצהריים, מתי, ממש עכשיו לפני 40 שנה, ברוך אתה, אני יכול להמשיך קודם לדבר. ירדנו מהמטוס, וקודם כל אני רוצה להגיד לכם שהיה מה זה חם. אומרים שכדור הארץ מתחמם, ייתכן, אני יכול להעיד שכבר לפני 40 שנה היה חם מאוד, גם היו מעט מאוד מזגנים אז בארץ. וחלק ממבנה הציבור היו, אבל בסך הכל, זוכר שהיה חם מאוד. הייתי גם קצת עמום מהנוף. ההורים שלי נסעו ישר עם אחי הגדול לרעננה, שם הם היו צריכים להכין את הדירה שבנגור, אבל אותי שלחו עם אחי השני, גם גילינו משפחה חדשה, ידענו על קיומם, דוד, דודה, בני דודים, בעיקר בנות דוד, משפחת קינדרמן מתל אביב, אז אנחנו נסענו לשם. ואני זוכר את הנסיעה מלוד לתל אביב, לא שלקחו אותי למדבר, אבל אני הרגשתי שהגעתי ממש למדבר, לאיזה פרק של אינדיאנה ג'ונס, במזרח התיכון, הכל היה צהוב, אני באתי ממקום שבו או שהיה מושלג או שהיה ירוק, אבל לא, הנוף הזה שגם היה פחות בנוי אז היו הרבה שטחים ריקים, היום כבר קשה יותר למצוא אותם, והכל היה כזה צהוב וחם, אבל בסדר. ולאט לאט אתה מבין לאן הגעת, קודם כל הכסף. הייתה אז בארץ תופעה שנקראת היפר-אינפלציה. אז לא ידעתי להסביר אותה, היום אני יודע, אבל אני אחסוך מכם. אני רק אגיד שמצב הכלכלי היה על הפנים, ובאותה שנה האינפלציה הגיעה לשיא של 445%. זה אומר שהמחירים עלו במהלך השנה פי 5.5. קרי, אם שקית חלב, אז היו שקיות חלב, אם שקית חלב, עלתה לך בתחילת השנה 10 שקלים, עד סוף השנה היא כבר עלתה 55 שקלים. באת לקנות ארטיק, אז זה עולה מאות שקלים. בהתחלה אתה מרגיש ככה עשיר, הנה אני קונה ארטיק במאות שקלים, אבל כמובן זה ההפך, כל דבר עלה מאות שקלים, אלפי שקלים, יותר מזה. אני זוכר ששכני דורון, אז קראו לו בשדי, הרכיב אותי על האופניים וסיפר לי איך דודה שלו קנתה לו את זה ב-50,000 שקל, היה נשמע מאוד מרשים. אנשים בשנה הזאת היו מבזבזים את כל המשכורת שלהם ביום שבו היא התקבלה, כי כבר עד סוף החודש זה כבר לא היה שווה כמעט. אז לכן אני מבין, כשאני אומר מבין, זה לא מסכים ולא מזדהה, אבל מבין למה כשאימא שלי הלכה לפתוח חשבון בנק בבנק לאומי, ברחוב קרן היסוד, פינת אחוזה, אז הפקידה אמרה לה, הבינה שהם באנו מארצות הברית, אז היא כזה אומרת לה, למה חזרתם? כאילו לא בהערצה, אלא כאילו שמסתכלים על אנשים תימהונים.
אז זה היה המצב. מצב ביטחוני לא כל כך טוב, מצב כלכלי ממש לא טוב. אחרי זה הפכו את השקלים האלה, מי שלא יודע למה קוראים לשקל, שקל חדש, שח, זה בגלל שקיצרו, אז הורידו ארבעה אפסים מכל, כשעשו כעבור שנה לדעתי, רפורמה וייצוב של השוק, אז כדי להקל על החישובים, 10,000 הפך ל-10 וכדומה. המכוניות, שמתי לב, מאוד מוזרות, הכל היה תוצרת של חברה שאפילו לא שמעתי עליה, פירמה שאפילו לא שמעתי עליה עד אז, סובארו, לא ידעתי אפילו איך אומרים את זה, סובארו, הייתי אומר, ולא סובארו עם בריזה וכאלה מכוניות יפות כמו שיש היום, זה היה סובארו דיאל, לא זוכר איך קראו לזה, קיצור, סובארו פשע, סובארו מתנחלים, סובארו סטיישן, סובארו פלסטינים, היום לא רואים את המכוניות האלה, לא היו מכוניות אחרות כמעט בארץ, בגלל שהיה חרם בינלאומי על ישראל, וזה לא היה איזה משהו חדש, כך היה בארץ עשרות שנים. היה חרם ערבי גדול, שאמרו, כל מי שעושה עסקים עם ישראל, שידע שאנחנו לא, אנחנו נחרים אותו. ואז מסיבות כלכליות גרדה, אז היה, לא היה הגיוני לוותר על שוק של מאות מיליוני אנשים, בגלל שוק של מעט מיליוני אנשים, כמו שאנחנו היינו אז בארץ, אז כל המכוניות היפניות הטובות, טויוטה והונדה, ועוד הרבה חברות בינלאומיות, פשוט לא הגיעו לפה. לא היה את כל המותגים, כל הרשתות הבינלאומיות, לא היה פה מקדונלדס, ולא היה פה פפסי, ולא היה פיצה, כל דבר בינלאומי לא היה פה. לפעמים היו לך מוצרים, במשביר לצרכן, אז היו לך את המוצרים שקנו מהחברות האלה, אבל כאילו החברות עצמן פשוט לא היו כאן. אז שוב, היום יש לנו BDS ואתגרים, במיוחד בשנה האחרונה, אבל זה כלום לעומת מה שהיה אז, והיה כאילו מקובל. רק בשנות ה-90 הדבר הזה התחיל להשתנות. המגוון של המצרכים בסופרמרקטים היה מאוד מאוד מצומצם. עכשיו שוב, לא שעלינו פה לשנות הצנע, הכל היה בסדר ונחמד, אבל לפחות בהשוואה למה שהכרתי בארצות הברית, היה פער מאוד גדול. היה נגיד מדני חלב, היו לך איזה ארבעה סוגים לבחור ביניהם, והם היו יותר טעימים דרך אגב. מוצרי חלב, פירות וירקות בחול, אז בארצות הברית, אז הם נראים מצוין, אבל הם לא טעימים. ופה היה יותר טעים, אבל המגוון היה מאוד מאוד דל. בכלל היה, אני ממשיך לדבר על המצב הכלכלי, זה אחד הדברים הראשונים שחווים, וזה אחד הדברים שבהם קל לראות כמה התקדמנו מאז, ברוך השם. הפרש המחירים בין ישראל לבין חוץ לארץ היה עצום. מה שייצר את הלחץ לכל מי שיצא לחול, תביא לי, תשיג לי, תקנה לי, היה ממש לחץ. גם היום זה קיים, אבל זה בקטנה, וזה יותר עניין של אז פשוט אי אפשר היה להשיג דברים בישראל, ומה שהיה אפשר להשיג עלה פי כמה. פשוט היה הפרש עצום, אז כל אחד שיצא לחול היה חייב להביא לכך וכך זוגות נעליים ובגדים ווקמן וכל מיני מוצרים שהיה קשה להשיג פה. גם אי אפשר היה להזמין מחול ישירות. מבחינת שוק התקשורת, כשהגענו בשנת 84, שוק התקשורת היה מצומצם, הכל היה שפה אחת ודברים אחדים. בטלוויזיה היה רק ערוץ אחד, והערוץ הזה הוא היה די פרימיטיבי, שוב, היה לי, אם הייתי משווה את זה לארצות הברית, המעט דברים הטובים שהגיעו בדילי וגדול מאוד, ו היו לך תוכניות עדיין בשחור לבן, חלק מהתוכניות ששודרו היו בשחור לבן, הכל היה מאוד מאוד מיושן. למזלנו אנחנו הצלחנו לגלות שיש Middle East TV, תחנה לבנונית ששידרה אלינו תוכניות אמריקאיות והאבקות במוצאי שבת, אם כי זה היה בעייתי, כי זו הייתה תחנה מיסיונרית שגם שידרה הרבה תכנים נוצריים, אז אני ממש זוכר ככה, אילו שירים וסרטים מצוירים שהם היו ככה מנסים ככה לחדור לליבנו, מקווה שברוך השם לא הצליחו. עיתונים היו בעיקר שניים, היו עוד כמה, אבל היו בעיקר שניים, מאוד דומים אחד לשני, ידיעות ומעריב, אז לא היה גיוון, וזה מביא אותנו לעניין מהותי יותר, מבחינת החברה כאן בארץ, מבחינה חברתית ופוליטית, אז
הייתה בארץ עדיין, וזה היה מאוד מורגש, גם בתור ילד זה היה מאוד ברור, הייתה פה הגמוניה חילונית, די אשכנזית, נוטה שמאלה, שמאל ציוני, חזק כזה, מפאיניקי, אבל זו הייתה המדינה. האחרים היו מגזרים. היה מגזר דתי, והיה מגזר חרדי, והיה עיירות פיתוח. אגב, אנחנו כבר אחרי המהפך של 77, אבל עדיין, גם בליכוד, השורה הראשונה של הפוליטיקאים, אלה שהיו אז בשלטון, אם כי האמת היא הייתה שם ממשלת אחדות, אבל גם בליכוד, אלה היו גם כן מאותה אליטה בעיקר אשכנזית, והיה שם את דוד לוי ועוד כמה אנשים, אבל הם היו יותר כאילו ברקע, לא רוצה לקרוא לזה עלי תאנה, אבל הם לא היו המרכזיים, אנשי עיירות הפיתוח. אפרופו עיירות הפיתוח, אני כבר אז הייתי צופה אדוק בחדשות, ואני זוכר שהרבה פעמים היו כתבות על עיירות הפיתוח, וכמה הם מסכנים, הם מקופחים, ואז אני חושב, אולי בסוף כיתה ד' או בתחילת ה', ב-85, הודיעו שמקימים ליגת בייסבול בישראל, והתלהבתי והצטרפתי, הקבוצה הכי קרובה הייתה בהרצליה, ואמרו שצריך לנסוע להרצליה פיתוח, אז התכוננתי לנסיעה הזאת לעיירת הפיתוח, ונסעתי בקו 29, והראיתי בתחנה האחרונה, או כמעט האחרונה שם, וראיתי מסביבי כאלה וילות יפות, והכל על החוף, וממש לא הבנתי מה מתלוננים כל עיירות הפיתוח, הנה תראו איזה יופי פה הרצליה פיתוח. זהו, אז זה היה המצב בישראל, וזה השליך גם על התרבות ועל המוסיקה, זאת אומרת, המוזיקה התקנית, הלגיטימית, הייתה אריק איינשטיין וירדנה ארזי ואופרה חזה. עכשיו, אופרה חזה לא הייתה ממוצא אשכנזי, אבל אנחנו לא מדברים פה על גזענות בוטה כמו זו שהייתה במדינות הדרום בארצות הברית כלפי השחורים. אני לא ראיתי בארץ כזאת הופעה, גם לא אז. זה לא שפסלו אותה אם היא תימניה. אבל הסגנון, זאת אומרת, המזרחיות היא זו שהייתה מבוזה. אם המזרחי השתכנז, אז לא הייתה בעיה איתו, אבל המוזיקה והתרבות המזרחית, זה היה סוג ב' או פחות מזה. היה, אז קראו לזה מוזיקה ים תיכונית, זה בסוף שיר יותר מרים, יותר קצבי, אז היית שומע את זה, אבל את זה לא היו מוכרים בחנויות המכובדות, זה היה בקסטות, בבסטות של התחנה המרכזית, שם היה את כל הקסטות, מלך הקסטות מהתחנה המרכזית. הדוגמה שאני כתבתי עליה בספרי חלק מהפתרון, זה בקדם אירוויזיון של שנת 85, כשהייתי בכיתה ה', היה שיר נפלא של בועז, שרה בי בשם הלוואי, הלוואי, נה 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 נה. אז השיר הזה, הלוואי, הוא קיבל נקודה אחת בודדה בתחרות הקדם אירוויזיון. מתוך 100 ומשהו, המובילים קיבלו 100 ומשהו, ובועז שרה בי נשאר במקום האחרון עם נקודה אחת. עכשיו, בסוף, מכל השירים שהיו אז בקדם אירוויזיון, זה השיר היחיד שבכלל זוכרים אותו היום, בגלל שזה שיר הרבה יותר טוב. גם כתב אותו אהוד מנור, שכן היה מהמיליה. אבל בגלל ההגשה והסגנון המזרחי של בועז שרבי, זה היה עכשיו לא מכובד, כי אתה צריך לבחור שיר שייצג את ישראל החוצה כלפי אירופה, אז זה לא התאים. אגב, ופה אני אומר את זה לשבח על התקופה הזאת של שנות ה-80, עדיין היו לך במרכז, כאילו במצעדי הפזמונים שהייתי מאוד עוקב אחריהם, אז עדיין היו לך שירים שממש שירי ארץ ישראל וציונות ו... לא כל השירים היו כאלה, אבל היו הרבה כאלה. אני זוכר את השיר קומבי תלך בארץ, היו להקות צבאיות, היה את השיר בללייקה, על אחינו שמעבר למסך הברזל בברית המועצות שאילנית שרה, ועוד הרבה שירים כאלה, ארץ גדולה ורבה, יורם טהרלב וירדנה ארזי. בקיצור, היו הרבה שירים כאלה, בעלי ערך ציוני. אנחנו מדברים עדיין על התקופה שכל הזמרים היו צריכים לזייף איזשהו רייש כזה, בשביל שזה יישמע מכובד, והקריינים והזמרים וזה. אני אדבר עוד לפני שהיה את האלבום הראשון של משינה, שהם היו הראשונים שעשו ככה, כן, כמעט הראשונים, ככה מוזיקה אחרת,
ריקנית יותר, אולי נקרא לזה, אבל גם כיפית יותר. בכל מקרה, אז זה היה המצב דאז, וממילא מבחינת יחסים של דתיים וחילונים, היה הרבה מתח. אני זוכר בהפגנות אז, היה הרבה מתח, וצריך להבין משהו. כשאני הגעתי לישראל לפני 40 שנה, המדינה הייתה בעלת אופי חילוני מובהק, וזה מאוד השתנה מאז, כן, המדינה הייתה בעלת אופי, המדינה הייתה חילונית. אתה יכולת להיות משהו אחר, אבל לא הייתה כאילו המדינה. המדינה היא הייתה חילונית. סתם דוגמה, אני מקווה ש... לא, אולי היא דוגמה קיצונית מדי, אבל אני זוכר שהרי בעירנו רעננה, יש בעצם פחות או יותר רחוב אחד, זה סיפור של רחוב אחד, העיר הזאת. רחוב אחוזה, רחוב ארוך, ובאמצע רחוב אחוזה היה אז מבנה שעדיין לא היה פתוח לציבור, אבל הוא כבר היה בנוי, מבנה לבן גדול בשם בית יד לבנים. ואני זוכר כתובת גרפיטי ענקית, ענקית. זה ממש מהימים הראשונים שלי בארץ, שהיה כתוב שם ריססו בשחור, והכל פונה לרחוב הראשי, ריססו, שלוש מילים, מילה ראשונה, מילה לא יפה, משהו, the dosim. עכשיו, למרות שהייתי רק בן 8, הספקתי להכיר את ניבולי הפלא מיניהם, אז אני הבנתי, לא השתמשתי בהם, אבל הכרתי אותם, אז הבנתי שהמילה הראשונה היא מילה לא יפה, רק לא הבנתי מי זה הדוסים האלה. ושאלתי, אני חושב את האחים שלי, ואמרו לי, זה אנחנו. ואז למדתי שלושה דברים על הארץ החדשה שנחתתי בה. למדתי דבר ראשון, שיש כאן קבוצה של אנשים שנקראת דוסים, שתיים, למדתי שלמרות שאני לא זוכר שנרשמתי או ששילמתי דמי מנוי, אני כנראה נמניתי במידה כזו או אחרת על הקבוצה הזאת של הדוסים. ושלוש, גיליתי שיש אנשים שיש להם ביקורת לא בונה על הקבוצה הזאת של הדוסים. תראו, בזיכרון הילדות שלי זה היה שם במשך חודשים. אני רוצה להאמין שאולי זה דמיון ושבעצם זה היה אולי רק כמה שבועות. זה היה הרבה זמן שם, זאת אומרת, כל יום הייתי הולך ורואה את זה בהלוך וחזור, אם הייתי הולך דרך אחוזה. והיו עוד מספיק דרכים שגרמו לך להרגיש בתור דתי, כל מיני אימותיים וטקלים וכאלה. אני מניח שהיו גם קבוצות אחרות שהרגישו... הרגישו לא טוב, אני יכול לספר על החוויה שלי כילד דתי שגדל אז בארץ. הנורמות הדתיות, עכשיו אני רוצה לעבור לתוך אני רק בא להגיד שהתקדמנו הרבה מאוד מאז, וכל מי שרוצה להתבחן, אז שידע שזו בחיינות, כי התקדמנו לאין שיעור. ישראל היא היום הרבה יותר מגוונת, והעולם היהדותי, האמוני, הרבה יותר נוכח, הובא לידי ביטוי, אולי לא בכל המערכות, אבל באופן כללי כן. אגב, צריך גם להבין את הקושי של אלה שהיו בקבוצת הרוב, ושהם היום מרגישים שכאילו המדינה בורחת להם, נלקחת מהם והכל. כשהם אומרים את זה לא יפה, אז גם אני לא מזדהה, אבל אפשר להבין כאב מסוים שיש פה, נדבר על זה קצת יותר אולי בהמשך. מבחינת הנורמות בתוך החברה הדתית, אז הנורמות היו הרבה פחות חזקות מהיום. עכשיו עוד פעם לא ניכנס לכל הסוציולוגיה, כי גם הספקטרום מתרחב, היום אנשים יכולים לחשב דתיים, למרות שהם אולי באותה תקופה לא היו נחשבים, אבל בכלל כל הסיפור של דתיות סוציולוגית, הרבה דברים השתנו מאז, אבל אני יכול להגיד שלפחות במה שאני ראיתי, גברים עם ציצית, לא היית רואה הרבה, לא נדבר על ציצית בחוץ, נדבר על ציצית בכלל, נשים עם כיסוי ראש, אירוע נדיר, שחייה נפרדת לציבור דתי, לא היה קיים, לא בגלל שבעלי הבריכות היו נגד הדתיים, בעלי בריכות ומנהלי עסקים הם לא נגד אף אחד, הם רק בעד, בעד מה? הם בעד להרוויח. אז אם היה ביקוש, הם היו מן הסתם מספקים את ההיצה, אבל לא היה ביקוש לזה, היו רק... יש לי פרוצת ראשים, לא יודע אם אתם שומעים את זה. היו אז רק קצת חופים לחרדים כאלה, שהיינו לפעמים מסתננים אליהם, שרתון ומנדרין של שחייה נפרדת,
אבל לדתיים לא, לא היה צורך בזה. בתי הספר היו מעורבים ככה על מלא, בוודאי עד כיתה, על כיתה ו', היו אז מעט מאוד ישיבות, מדרשות לנשים לא היו למיטב זיכרוני בכלל. אני חושב שאפילו ברוריה לא היה, קיצור, לא היה קיים. מכינות, קדם צבאיות עדיין לא היה. עוד נקודה שאז מהבחינה הזאת בוודאי השתכללנו מאוד מאוד, ההתיישבות ביהודה ושומרון, אני משדר פה אליכם עכשיו מהיישוב עילי, אז זה חלק מהחיים שלי היום, וגם אז האמת היא אני הייתי במאבקים, הייתי פעיל של נוער התחייה, כשאני עליתי לארץ היו ביהודה ושומרון 53,400 יהודים, זה היה מספר ב-84, אנחנו היום יותר מפי 10 מזה, תלוי גם איך סופרים, בספירה מסוימת הרבה יותר, אבל אם נקים בכף את מזרח ירושלים ושכונות ירושלמיות, אנחנו עדיין יותר מפי 10 מאשר שהיינו אז. בכלל בכל הארץ היו אז לדעתי סביבות 4 מיליון יהודים, אולי קצת פחות, וגם מבחינת הפרופורציה ביחס ליהדות העולם, אז זה היינו פחות משליש מיהדות העולם. היום, בלי עין הרע, אנחנו כבר הרבה יותר מ-7 מיליון יהודים במדינת ישראל, במבחינת הפרופורציה, אז גם זה קצת קשה לספור, אבל בגדול אנחנו בערך 50% מיהדות העולם. אז מכל הבחינות האלה זכיתי לראות ב-40 השנה האלה איך אנחנו הולכים ומתעצמים, וזה לא דבר שהוא מובן מאליו שהכל מתקדם, גם כלכלית וגם דמוגרפית וגם התיישבותית וגם רוחנית, זה לא דבר מובן מאליו. אני בארצות הברית ביקרתי לראשונה מאז עלייתנו, השתדלתי לא לצאת מהארץ לא לצורך, אז הפעם הראשונה שממש היה צורך זה היה בשנת 2005 אני חושב, כלומר 21 שנה אחרי שעזבתי את אמריקה בתור ילד, וכשחזרתי גיליתי מדינה מאוד מאוד דומה למה שזכרתי. זאת אומרת, כל המדינות, אף מקום לא נשאר כמו שהוא היה לפני 40 שנה, אבל בגדול השינויים הם הרבה יותר הדרגתיים, וישראל לעומת זאת היא מולידה את עצמה מחדש כל כמה שנים. אם לא היית כמה שנים בארץ, אתה חוזר, אתה כאילו בארץ חדשה. אז ברוך השם אנחנו התקדמנו הרבה מאוד, ויש לנו חוב של הכרת הטוב, ולי הייתה את ההזדמנות לראות את כל זה בעיניי, ואני לא לוקח שום דבר כמובן מאליו. אני כן רוצה לומר שאנחנו אומנם מדינה משגשגת ומצליחה, ברוך השם, עברנו כמובן שנה מאוד קשה עכשיו בעקבות המאורעות של שמחת תורה, שביל העשירי, אבל גם שם ידנו על העליונה, ואנחנו בעזרת השם יוצאים מזה ונצא מזה. אני כן אגיד שיש תחום אחד שבו זה גם לא אגיד שהייתה נסיגה, הייתה התקדמות, אבל זו התקדמות שהיא גם יש בצילה חשש מאוד כבד, וזה האירוע הסוציולוגי הכי משמעותי בדור שלנו, ואני ממש ראיתי אותו משך השנים האלו, וזה בעצם הפיכתה של אותה הגמוניה חילונית, אשכנזית, ליברלית, ממצב שבו הם המדינה, למצב שבו הם מגזר. הם מגזר גדול, אולי הגדול ביותר, הם מגזר חשוב, אני לא אומר את זה כדי לזלזל, בכלל לא. אני רק אומר שבאו קבוצות אחרות והן עכשיו דופקות על הדלת והן אומרות שלום, גם אנחנו כאן ואנחנו דורשות להיות שותפים שווים, והיחסים הדמוגרפיים בין הקבוצות השתנו, וכיתות א', אתם יודעים, מבחינת מערכות החינוך השונות, זה לא מה שזה היה לפני 40 שנה, אז, וזה בוודאי נכון לגבי הקבוצה שאני חלק ממנה, הציונות הדתית, אז כאמור, זאת התקדמות, זה דבר טוב בעיניי, כן? אני, וזה לא היה טוב שהיה מין דיכוי כזה, או דיכוי כל כך מכוון, אבל לא משנה, המצב שבו יש קבוצות שונות וגוונים שונים, וכולם באים לידי ביטוי, ובאים לידי ביטוי מתוך שוויון, ואין נחיתות של קבוצה, זאת התקדמות, זה דבר טוב. ואני בוודאי שמח על התחזקות התכנים שאני מאוד מאמין בהם, וש הציונות הדתית נושאת את דגלם ברמה. אבל יש בזה גם סכנה, והסכנה היא מעבר לזה שקבוצה גדולה חובה את זה קשה, אנחנו בעצם, יש משהו טוב בזה שלמדינה יש איזשהו סדר, לא צריכה להיות דיקטטורה,
אבל זה טוב שכאילו יש נורמות ברורות ומערכות מתפקדות ואמון בסיסי במערכות האלה, וזו הייתה האווירה לפני 40 שנה. והיום יש תחושה של ספינה ללא קברנית, עידן של שבטיות, ועצם השבטיות בעם ישראל זה דבר שהוא לכתחילה, זה מבורך, אבל השאלה היא מה היחסים, האם יחסים של השלמה הדדית ויחסים חיוביים, ושגם ראיית המחנה המשותף הגדול יותר, שהוא מעל השבטיות, או שזה יד איש ברעהו. והיום יש תחושה של כמעט כולם, אולי כולם, שבעצם יש מי שמבקש למחוק אותם. זה בא לידי סי, זה הגיע לסי בשנה שעברה, בתקופה של המאבק, סביב הרפורמה המשפטית, אבל זה כבר מתבשל הרבה זמן. מי שנמצא בתוך הקרביים של החברה הישראלית ופוגש קבוצות ושומע אנשים, אז הוא לא הופתע מזה שזה התפרץ בשנה שעברה, והמלחמה נתנה לזה רק פתרון זמני מאוד, פלסטר, ולא פתרון עומק. בתחילת הקונפליקטים סביב הרפורמה, הייתי בכל מיני פורומים שעסקו באחדות. אנחנו אנשי האחדות, לפעמים אני חושב שאנחנו נצליח לאחד את עם ישראל, כי כולם שונאים אותנו הכי הרבה. אלה אומרים שאתם מזויפים, אלה אומרים שאתם פשרנים, אלה שאומרים, אז אולי ככה נצליח ליצור אחדות. אבל עכשיו ברצינות יותר, אני פחות מדבר בתקופה האחרונה על אחדות, ואני מדבר יותר על שייכות. מה ההבדל בין שייכות לבין השתייכות? השתייכות זה משהו שאני בוחר. כלומר, אני בוחר למה אני רוצה להשתייך. אני רוצה להשתייך למדינת ישראל. אני רוצה להשתייך למועדון אוהדי מכבי חיפה. אני רוצה להשתייך כל אחד יכול להחליט למה הוא רוצה להשתייך. אבל גם אם אתה החלטת להשתייך, זה עדיין לא אומר שאתה תוכל להרגיש שייך. כי שייכות זה האחרים נותנים לך. השייכות זה השדר שאתה מקבל מהאחרים, שהם אומרים, בוא אחינו, אתה באמת שייך, אנחנו רואים אותך כחלק מאיתנו. והיום בישראל יותר חשוב אפילו מאחדות, זה שלכולם תהיה תחושת שייכות. אם אנחנו רוצים שהמדינה הזאת תמשיך ותסגשג ותצליח, אז צריך שכולם ירגישו שהם שייכים, שהם רצויים, ושאתם יודעים, בתוך משפחה, על עצם השייכות לא אמור להיות ערעור. יכולה להיות ביקורת, יכולות להיות מריבות, אבל ברור שאתה שייך במצב תקין. אם לא, זה ממש חמור. אז אני אומר, גם במדינה זה צריך להיות ככה, וזה לא ככה. ובעניין הזה, אני חושב, ופה אני עובר קצת מנוסטלגיה והכרת הטוב, קצת לקחת אולי חומר שיעורי בית עבורנו מכל הפרספקטיבה הזאת. אני חושב שלנו, ילידי חול, יש איזשהו יתרון. יש לנו איזושהי נקודת מבט שכדאי שכולם יאמצו יותר, ואני אסביר. אנשים מטבעם מחלקים את העולם לאנחנו והם. הקבוצה שלי וקבוצות אחרות. מי זה אנחנו? כשאתה בחוץ לארץ, בקהילה יהודית, אז מי זה אנחנו? אנחנו זה כל היהודים, מכל הסוגים. זאת הקבוצת ההשתייכות. מי זה הם? הם זה הגויים. אלה שהם, והיחסים שלנו עם הגויים, שוב אני אומר, בתקופה שלי ואיפה שאני גרתי, היו יחסים טובים. אני לא מדבר על זה בצורה שזה חייבת להיות עוינות. אבל עדיין, כמה שג'סי השכן שלי היה חבר טוב שלי, אני ידעתי והוא ידע שאנחנו לא בדיוק אותו דבר, אנחנו משהו שונה. יש משהו שמפריד בינינו, לא גורם לשנאה, אבל זה היה ברור לכולם. ולעומת זאת, מה שטוב בזה, זה שכל היהודים לסוגיהם הרגשנו ש... אתן לכם דוגמה. כשהייתי, אני חושב, בכיתה א', אז הייתה שבת בבוקר, הייתי בבית רק אני ואמא, שאר המשפחה כבר היו בבית הכנסת, והטלפון מצלצל. אנחנו משפחה שומרת שבת, אז לא מרימים את הטלפון, אבל אז הוא מצלצל שוב, ושוב, ושוב. ואז אמא שלי מקבלת החלטה, לדעתי נכונה הלכתית, כי היא ידעה שאבא שלי היה במצב מאותגר מבחינה בריאותית, ואם מתקשרים שוב ושוב, אז אולי משהו קרה לו וזקוקים לה, הוא זקוק לה, אז היא בסוף הרימה את הטלפון. או מיסיס גוטליב, גוטליב זה שם המשפחה הקודם שלי לפני שהברתנו, או מיסיס גוטליב, טוב שאת עונה,
זו הייתה אמא של חבר שלי מהכיתה בבית הספר היהודי. החבר הזה היה לו יום הולדת באותו היום, אחר הצהריים, זה שבת, כן? יום ההולדת התקיים במקדונלדס, ואני כמובן לא יכולתי לבוא, גם בגלל שזה חילול שבת וגם בגלל שזה מזון טרף. אבל כשהוא שמע שאני לא בא, אז הוא ביקש מאמא שלו להתקשר אליי ואולי לשכנע אותי ולדבר עם אמא שלי שאולי בכל זאת אני אבוא. אז כמובן שלא באתי, אבל אני מביא את זה כדוגמה לכך שאצלי בכיתה היה מגוון מאוד מאוד רחב מבחינת שמירת מצוות, לא יודע, שמירת מצוות בייסיק של כשרות ושבת, היינו במיעוט בכיתה. ועדיין לרגע אחד לא עלה לדעתי שאני יהודי יותר או ש... מאשר ההוא, כאילו ידעתי שיש אנשים שהם שומרים יותר, יש אנשים שהם שומרים פחות, אבל כאילו אנחנו כולנו יהודים. זה מבט קצת נאיבי, אבל הוא מבט, מבט נכון. זאת אומרת, אנשים מחול לוקחים את ההבדלים, ואני אומר את זה כי בישראל, אנחנו והם, זה מיד מתרגם לתוך קבוצות, דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, חלוקות אחרות שיש בחברה. יש כמובן את היהודים והערבים, אבל בגלל... פער מנטלי גדול שיש בין היהודים והערבים, הם לא כאילו נתפסים בדרך כלל, בטח לא הפלסטינים, וגם ערבי ישראל נתפסים כקבוצה כל כך שונה, ששם זה יותר סוגיה של דו-קיום, אבל זה לא סוגיה של... אז אנחנו והם, הקטגוריות פה בתוך הארץ, הם בדרך כלל בתוך העם, וזה יוצר איזשהו פירוד מופרז, שרוב האנשים שבאים מחול, הם לא מסתכלים על זה ככה. ואני חושב שבזה צריך עכשיו, תראו, אני לא בא להגיד שאין משמעות להבדלים בין קבוצות פה. אני בן אדם שהקדיש את חייו ללמוד תורה וללמד תורה, אז מבחינה דתית זה מאוד חשוב. אני אדם מאוד אידיאולוגי, והאידיאולוגיה הימנית, חשוב לי להסביר אותה ולקדם אותה, למרות שהאידיאולוגיה הימנית שאני בא ממנה, לא בטוח שזו הימניות שבשנים האחרונות אנחנו רואים בחזית, אבל זה כבר נושא לשיחה אחרת. אבל בכל מקרה, הדברים האלה מאוד חשובים לי, ואני לא אומר שהם דברים בטלים, וזה בכלל לא משנה, מה זה משנה? זה משנה, אבל אנחנו עדיין מייחסים לזה יותר מדי. מי שמסתכל בראייה רחבה ומבין מה זה העולם, ובתוך זה מה זה העם היהודי, מי ש... מה אני אגיד לכם, אביא לכם דוגמה, היה את, יש עדיין את מנכ"ל חברת פייזר, אלברט בורלה, אם אינני טועה שמו. אלברט בורלה, הוא עזר לנו עם החיסונים כידוע, ישראל הייתה מהראשונה או כמעט שקיבלה את החיסונים, ולפני כמה זמן ראינו אותו בחדשות, דנה וייס ראיינה אותו, לרגל קבלת איזשהו פרס, וניצלה את ההזדמנות כדי לנסות לגרור אותו לתוך כל המדמנה של הפוליטיקה, הפנימית, כי כשהתחילה הקורונה, ראש הממשלה היה בנימין נתניהו, ואחר כך החליף אותו נפתלי בנט. אז בתקופה של בנט התקיים הרעיון הזה, ואז היא ניסתה להגיד, אתה היית עונה אפילו באמצע הלילה לטלפון, כי היית בקשרים מאוד טובים עם ביבי נתניהו, אבל מה עם בנט? היא ניסתה לקחת אותו לתוך כל ה... הוא ישר קלט את המלכודת ולא התקרב לשם בכלל. הוא אמר לה, את מוכרחה להבין, עבורנו יהודי הגולה, ארץ ישראל, אני חושב שהוא אמר, זה safe haven, איזשהו מקלט בטוח, מקום שתמיד, חוף מבטחים שתמיד נוכל להגיע אליו. וישראל מאוד יקרה לנו. ולכן הוא אומר, כשאני מקבל טלפון באמצע הלילה, זה לא משנה לי אם זה מביבי או מבנט. זה טלפון מראש ממשלת ישראל. אם זה ראש ממשלת ישראל על הקו, אז אני רוצה לענות בכל שעה ולעזור כמה שאני יכול. התפיסה הזאת, הממלכתית, המילה הזאת גם כבר הפכה להיות קצת דביקה, אבל התפיסה הזאת, הממלכתית, הבסיסית, ביחס למדינת ישראל ומנהיגיה והקבוצות השונות, זה משהו שמבחוץ רואים אותו יותר מאשר בפנים. וכדאי ללמוד מהדבר הזה. לנו יש קרובי משפחה בקיבוץ נירים, וגם כן אני זוכר בשנים הראשונות בארץ שלחו אותנו כמה פעמים למין בקיץ, לחופש, נופש אצלם. וזה היה לנו מאוד מאוד טבעי, וידענו שזה מקום חילוני, אז אנחנו בתור דתיים הקפדנו לאכול מה שאנחנו יכולים ולא מה שאנחנו לא יכולים. זה היה לנו, ידענו שיש הבדלים, אבל היה לי מאוד מאוד טבעי להיות שם.
ושנים אחר כך, כשאנשים שמעו והסבירו לי, לא, אבל זה כיבוץ, איך הסתדרת וקיבוץ של השומר הצעיר, מה הבעיה? זה לא אישו, לא הסתכלתי על זה בצורה כזאת. בשיאה של ההתלקחות סביב הרפורמה, הזמינה אותי ידידה שלנו, היא עורכת של עיתון דה מרקר. עיתון דה מרקר הוא עיתון כלכלי, אבל הוא עיתון כלכלי של הארץ, שיושב שם בבית שוקן. בקיצור, הם היו בצד מאוד מאוד ברור במאבק על הרפורמה, והם היו כל כך בקצה שם, שהעורכת רצתה שיפגשו מישהו מהצד האחר. ככה הציגו אותי, אז הגעתי לשם, למה לא לדבר עם אנשים, קצת לצנן את האיבה. אז נכנסתי לשם, ובדרך מישהו אומר, לוחש לי, וואלה, מחכים לך שם בחדר, כאילו כינסו את כל הכתבים החשובים שם והערוכים למפגש הזה. ואיך הזהירו אותי, מה זה, זאבים מחכים לך, או אנשים כועסים, לא זוכר, תיארו את זה, כאילו חדר מאוד עוין. נכנסתי והם לא היו כאלה עוינים בכלל, מאוד נחמדים, אבל כן היה מתח מסוים שם מורגש. ואז הציגו אותי בתור מישהו מהצד השני, ואמרתי להם, תראו, לפני שאני מתייחס לנושא שביקשתם שאני אבוא לדבר עליו, אז אני רוצה להגיד, אני לא מרגיש שאני פה, שאנחנו משני צדדים, אני לא מרגיש שאני מהצד השני, ואתם מצד, כאילו, ניפחו את הדבר הזה יותר מדי. אמרתי להם, אנחנו כולנו יהודים, כולנו גם ציונים, אוהבים את ישראל, רוצים בטובתה, יש לנו לגבי חלק מהסוגיות ויכוח, מהי טובתה ואיך לקדם את זה, אבל כאילו, פרופורציות. אני מרגיש שאנחנו כולנו מאותו הצד, ובתוך זה אולי אני רוצה קצת יותר להסביר את ההשקפה שלי על דברים מסוימים. אני חושב שזה האתגר שלנו ל-40 השנה הקרובות, ליצור כאן מדינה שבה, למרות שאין הגמוניה אחת, אבל זו מדינה שבה כולם מרגישים שייכים. אנחנו בסוף צריכים להיות מוקד משיכה גם עבור אחינו שבגולה. אף אחד לא רוצה לבוא למשפחה לא מתפקדת, רוצים להצטרף הרי מה הערך של לבוא לישראל? כמו שאמרתי, זו מדינה שבה כולם אחים, והעם היהודי, ומדינה טוב, ולבוא למקום שבו יש כל כך הרבה איבה בין האנשים, מה, זה לא יכול להיות מוקד משיכה. אנחנו רוצים שכולם יוכלו להזדהות איתנו, קודם כל להזדהות, ובעזרת השם גם לעלות. בשביל זה, ולבסס ביחד את הנס הזה שנקרא מדינת ישראל. זה האתגר שלנו, ואנחנו לא נוכל לעשות את זה אם אין לנו סיפור משותף, ערכים משותפים, תחושה שאנחנו מאותו הצד, לא רק בעיתות מלחמה וצרה. אגב, אם זה לא יהיה לנו בעת שלום, אז זה בסוף גם לא יהיה לנו בעת מלחמה. לא רוצה להיכנס לכל הקלישאות על זה שאנחנו יודעים למות ביחד ולא יודעים לחיות ביחד. אני אומר את זה בדרך שלי, מהחוויה האישית שלי. אני אסכם ואני אגיד שחלפו 40 שנה, תראו, אני באתי ממקום שהעיירה שנקראת בינגמטון, באפסטייט ניו יורק. זמן קצר אחרינו עלה שם חברנו איתן מורל. איתן מורל שחל השנה, הוא התחתן עם ורדה, גם מעליית ארצות הברית, ואיתן, הוא בא מאותו המקום שבו אני גרתי, והוא שחל בשנה האחרונה את בנו מעוז מורל, שהיה לוחם בסיירת צנחנים. וכשראינו אותו בשבעה, אז המראיינת שאלה אותו, ראיון בטלוויזיה, היא שאלה אותו האם הוא לא מתחרט. היא אמרה, אני מכירה את בינגמטון, מקום מאוד יפה, האם אתה לא מתחרט בעצם על זה, או משהו כזה. היא לא שאלה את זה בצורה בוטה, אבל עצם השאלה, והראיתי את הפנים שלו, הוא כזה, לא הבין בכלל את השאלה, מה פתאום? אני, מאה שעלינו לארץ, לא היה יום אחד שבו אני הרגשתי חרטה על זה שאנחנו פה, ואני שמח, והיה ברור שהוא אומר את זה למרות כל מה שעבר עליו, כן, למרות כל מה שקרה, ואני מאוד מזדהה עם התחושה הזאת. ב-40 שנה האלה, לא שלא היו קשיים וכאבים, אם במישור האישי, בוודאי במישור הלאומי, ועברנו פה תקופות קשות וטרור ו מלחמות, ואיבדתי כמה אנשים יקרים במעלה הדרך, ועדיין, ברוך השם, אני יכול לומר, לא היה אפילו יום אחד שבו
הרגשתי איזושהי חרטה או צער. ההפך, אני לפעמים שאני בקהילות בחוץ לארץ, אז אני מסתכל על החיים שכביכול יכלו להיות לי, ואני, זה פשוט כמו הפירות והירקות שאמרתי קודם, ומוצרי החלב, זה קלקר. החיים שם זה לא מציאות, זה כאילו, כשאתה חיית, יש לך את החיוניות של הארץ, אז הכל נראה שם מאוד מאוד חיוור. החיים בכלל והחיים היהודיים בפרט, ולא רוצה חלילה, כן, להעליב אף אחד שם, אבל אני אומר, זה רק גורם לי להתחזק עוד יותר בהכרת הטוב, על זה שאני כאן, חלק ממדינת ישראל, הכרת הטוב לקדוש ברוך הוא, והכרת הטוב להורים שלי, היום שיש לי את הנקודת המבט של אבא, ושל, אני מבין כאילו איזו החלטה זו הייתה עבורם, שהם באו לארץ במיוחד בתקופה כל כך מסובכת מבחינה ביטחונית וכלכלית, ובסוף לא הרבה אנשים עשו את הצעד הזה, אתם צריכים לדעת את זה. אנחנו בגירעון דמוגרפי מול צפון אמריקה בוודאי, וזה בסוף המבחן של המדינה, עלייה ממקומות שבהם אנשים לא במצוקה, שאנשים יעלו לכאן בגלל שבאמת טוב להם כאן, והם רוצים להיות כאן, לא בגלל שרע להם במקום אחר. אנחנו כמובן מקבלים את כולם, אבל זה בסוף המבחן. ובמבחן הזה אנחנו לא כל כך מצליחים. אנחנו לא מספיק מצליחים. יכלו לעלות לארץ כבר, תראו, בארצות הברית יש בערך 6 מיליון יהודים. כבר היו שני דורות, קצת יותר, שיכלו לעלות לארץ. ואז 12 מיליון, מתוך 12 מיליון יהודים, אתם יודעים כמה עלו? כל האמריקאים שאתם מכירים, במקומות כמו אפרת ורעננה, במקומות אחרים עם ריש מביכה, כולם יחד, זה בין 100 ל-200 אלף איש. ובשביל לא להיות, לדבר קטגוריה, אז ביום כזה שמח, אז אני לא אזכיר כמה אנשים עשו את הדרך ההפוכה. אני רק אגיד שזה פי כמה. כלומר, ישראלים שהם בחרו לעבור מישראל, לרדת מהארץ ולגור שם. אז אנחנו רוצים שכולם יבואו לכאן. כאמור, אני מלא בהכרת הטוב לאבי זכרו לברכה, משה, ולימי, תיבדל לחיים טובים על זה שהם באמת הביאו אותנו לכאן, לקדוש ברוך הוא. אני ארגיש בשבת הקרובה, אני חושב, תחושת של סגירת מעגל, כי כמו שאמרתי לכם, עלינו ביום שלישי, ואז הייתי רביעי חמישי בתל אביב, ואז רק בחמישי בלילה או בשישי, הגענו למעשה לרעננה לשבת. זאת תהיה השבת הזאת, ובשבת הקרובה הזמינו אותי לרעננה, לקהילה של דוברי אנגלית ברעננה, שאני אעבוד שם לתת שיעורים כמרצה אורח, וזה מאוד מרגש עבורי, כי אם היו מראים לילד שהייתי לפני 40 שנה, לא מבין כל כך מה קורה ולא מבין את השפה, והיו מראים לי תמונה, תשמע, עוד 40 שנה, אתה תעמוד פה, אתה תהיה זה שמקבל את האנשים ונותן את הדרשה, אז אני בוודאי לא הייתי מסוגל להאמין. ואם אני עוסק היום בכתיבה, בספרות, מהמשרד הזה פה באלי, כבר ברוך השם הפצנו 100,000 ספרים שאת רובם כתבתי או שערכתי, אז באותה שפה שכל כך התקשיתי בה והייתי נבוך ממנה וכזה שתקתי כי לא הבנתי מה קורה בתור עולה חדש. אז אם אני היום כותב ועוסק בספרות, אז יש לי הרבה הכרת הטוב, שלא לדבר על המשפחה שלי, שלא אשתי 100% ישראלית והילדים. לא הייתי יכול, זו לא המשפחה שהייתה לי אם לא היינו כאן. אז לסיכום, יום של הכרת הטוב, יום של הודיה. אני מקווה שהתובנות האלה נתנו משהו, ואולי ייתנו איזשהו כיוון לגבי 40 השנה הבאות, מהעבודה המשותפת של כולנו. ואנחנו קובעים, בעזרת השם, אני מקווה שנוכל בעוד 40 שנה לתת שיחת המשך ולתאר מה התקדם 140 שנה לעוד 40 שנה בינתיים. תודה לשם, תודה להוריי ותודה לכם על ההקשבה ועל השותפות.